בשבילך, בשביל הילדים שלך. אם יש לך חס ושלום תמונות לא צנועות מסתובבות, תמחקי אותם, תעלימי את זה מהחיים שלך, את לא צריכה את זה. אתם יודעים כמה גברים אמרו לי את זה? וחוץ מכבודם של אנשים שיושבים פה, נראה לך שאני אתחתן עם אחת כזאת? שכל העולם כבר ראה איך היא נראית? נראה לך? שכולם כבר יודעים איך היא נראית חוץ מכבודכם בבגד ים? נראה לך? אומר לי, תשאל גבר, כל גבר, מה הוא רוצה? אישה שהיא בחוסר צניעות או בצניעות? כל גבר נורמלי, לא משוגע, מה הוא יגיד לך? רבנו, רק צנועה. שאלו פה את כל הגברים אם הוא היה רוצה שאשתו חד ושלום יראו אותה כולם. יש לי זוג חברים, לפני כמה שנים ניסיתי להסביר לאישה מה זה אישה שמתחתנת. הרי את מה? מקודשת לי, מובדלת לי מכל אנשים. איך את נותנת לעצמך שכולם יראו אותך את מה שבעלך רואה? איך? זה רק השיגעון של הדור הזה, ללכת אחרי העדר. ואומר הקדוש ברוך הוא בשיר השירים, צאי לך בעקבי הצון, את לא קשורה לצון הזה, תלכי הצידה, את קודש. כל הכבוד של האישה זה כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. זה כל כבודה. מה זה בת מלך? שהיא לבושה, שהיא לא נותנת לאף אחד לראות אותה. אישה שרוצה ברכה בחיים, הכל, תצניעי את עצמך, תכסי את עצמך. אין הברכה שרויה אלא בדבר שמה? סמוי מן העין, שלא רואים אותו. ככל שיותר בן אדם חושף את עצמו, חד ושלום אישה שחושף את עצמה, יותר דברים גרועים יכולים לבוא אליה. יש מלא עיניים עליה, היא כל רגע מעלה מה היא עושה, שום דבר לא מוצנע אצלה. אתם יודעים מה זה הקדושה הזאת של עם ישראל? הקדושה של עם ישראל מקרבת את הגאולה. וחד ושלום החוסר צניעות, השם ירחם, מביאה אלינו גלויות על גלויות. בת ישראל זה לא הפקר חס ושלום, בת ישראל זה קודש קודשים.